בתאריך ה-12.12.2021 התקבל דיווח ראשוני על הצתת רכב בטירת הכרמל. כוחות משטרה ראשונים שמגיעים לזירה מגלים שמדובר ברכבו של ראש עיריית טירת הכרמל. מדובר באירוע חמור שבנס לא גבה קורבנות בנפש, שכן האש התפשטה לכיוון הבתים, שם שהו ראש העיר ובני משפחתו. במהלך החודשים האחרונים נוהלה חקירה סמויה ויסודית על ידי היחידה המרכזית של מחוז חוף, ובעקבות עבודה מקצועית של חוקרי זיהוי הפלילי של מחוז חוף, הצלחנו לבסס תשתית ראייתית כנגד החשוד. משטרת ישראל רואה בחומרה רבה כל ניסיון פגיעה או להלך אימים על מוסדות שלטון ועל ראשי ערים בפרט, וכאמור היום בבוקר הוגש כתב אישום חמור בגין הצתת רכבו של ראש העיר לבית המשפט המחוזי בחיפה כנגד תושב המקום בן 19.